שלום, רובי. שלום לך. דוב? דוב? מה? תיכנס אליי, למשרד, עם הדולרים. כמה פעמים אני צריך להגיד לך לבדוק את הדולרים שאתה קונה? כמה פעמים? זה אלמנטרי! היום כולם מזייפים דולרים כמו משוגעים ואתה שום דבר. בשביל מה קנינו מכונה שעולה און עתק? מכונה יפנית. יפנית, שיא השכלול. לא זו בלבד שהיא מגלה אם הדולר מזויף. היא גם אומרת לך שהוא מזויף. היא שרה שהוא מזויף. היא גם תגיד לך באיזו ארץ זייפו אותו. משהו לא בסדר עם המכונה הזאת. תאמין לי, אני יודע, אני מכיר אנשים, אני קורא אותם. תראה, באה בחורה, נראית טוב, מדברת אנגלית שוטף. יכול לחשוב אתה לא צריך לחשוב, דוב, אתה לא יכול לחשוב, אתה לא יודע לחשוב. אתה לא מסוגל לחשוב. אפרים. אל תקיד אפרים. רק תהיה פקיד ותעשה את עבודה שלך. זה הכל. יש עוד כאלה? כן. כמה? שום דבר. כמה זה שום דבר? אני יודע, 600. 600! אתה אמרת 600! 600! דה... תהרוס את הבנק. תהרוס את הכלכלה של המדינה. אפרים, אל תגיד אפרים. האינפלציה מסביב משתוללת ואתה שום דבר. כאילו שום דבר לא קורה. אל תגיד אפרים! אז מה אם הוא נשוי עם הבת של שם טוב? דה... כמה דולרים מזויפים? לא צריך לעשות מזה עניין גדול. זה מה שניסיתי להגיד לך. אתה יודע מה, דוב? יש לי רעיון כביר בשבילך. נצא לוויקנד. אפרים, יום שני היום. וויקנד ארוך. מקובל עליי. מסתדר איכשהו בלעדיך. תודה. כזה אידיוט, לא ראיתי הרבה זמן. שלום, אפשר לדבר עם מנהל הבנק, בבקשה? מדבר המנהל. מי זה? שלום, מדבר דוקטור אלוני ממוסד מרגוע. אבל יש לנו פה חולה המאושפז אצלנו, והוא טוען שיש לו קשר עם הבנק שלכם. כן. שמו מיסטר... אחמד. אחמד. אפרים! מר אפרים רובין. אפרים רובין? אפרים רובין? מה אתה אומר? אתה יודע מה? הוא באמת היה בלחץ רציני בזמן האחרון. טוב שהשפסתם אותו. הבינו אותי. טוב, תודה וסליחה על ההטרדה. שב. איך הכיסא שלי, דוב? נוח? אפרים, אתה יודע איך זה. הוראות מלמעלה, מההנהלה המרכזית. אם אתה רוצה, אני יכול לקום. שב. צלצל אליו. אל מי? לחותן שלך. לחותן שלך בהנהלה המרכזית. אני רוצה שיבוא עיניו ויגיד לכולם, בייחוד לנוגה, מי המנהל פה? אפרים, לא צריך. צריך, נוגה, צריך. קשה לי להסביר. מה זה?